שלום לכם וברוכים הבאים למהדורה הדיגיטלית של בית חינוך לשליחות אוהלי מנחם, כאן בביתר עילית. פרשה בדקה, תזריע, מצורע. אחת הסיבות למחלת הצרעת היא לשון הרע. אז מה התיקון? בהפטרה הנביא מוכיח את מי שחושב להסתפק במעשים חיצוניים בעת הקרבת הקורבנות, והעיקר הוא הפנימיות והמידות של האדם. בבתי הכנסת, שבת ראש חודש, הלל ויעלה ויבוא, התוועדו לכבוד ראש חודש ובית אייר לכתחילה הריבר. פסוק לפסוקך, סיפור מיוחד, התלמיד ישראל ברוך לא נהג לומר את הפרק האישי שלו בתהילים עד לאותו יום שירד מן האוטובוס. הפרטים מיד, הנה כבר מתחילים. ערב שבת שלום. השבוע אנו קוראים את פרשיות תזריע ומצורע. בפרשת תזריע ישנם 67 פסוקים, והיא פותחת בניני יולדת. לאחר לידה יש תהליך של טהרה והבאת קורבן, וכן מצוות ברית המילה ביום השמיני. בהמשך הפרשה אנו פוגשים נושא מיוחד, נגעי צרעת. חז"ל מלמדים אותנו שאחת הסיבות לצרעת היא לשון הרע, כל דיבור שלילי על אדם אחר, גם אם הוא נכון שעלול לפגוע בכבודו או בממונו. התורה מתארת כיצד מופיעים שינויים בעור או בבגד, ורק הכהן הוא זה שקובע אם מדובר בטומאה או בטהרה. אם הכהן אכן קובע שהצרעת מטמאה, האדם מורחק מן המחנה עד שיעבור הנגע, ולאחר מכן יעבור תהליך טהרה. בפרשת מצורע ישנם 90 פסוקים, והיא ממשיכה את דיני המצורע ומתארת את תהליך טהרתו המיוחד, הכולל קורבנות ותהליך הטהרה לאחר שהנגע נרפא. התורה מתארת גם את צרעת הבתים, כאשר מופיעים סימנים בקירות הבית. חז"ל מסבירים שהצרעת מגיעה תחילה לבית, כדי להזהיר את האדם על לשון הרע, ואם אינו מתקן היא עלולה להופיע גם בבגדים ולאחר מכן בגוף. ולסיום, התורה מלמדת אותנו דינים חשובים של טומאה וטהרה. גוד שבת. השבת היא שבת ראש חודש אייר. בכל תפילות השבת נוסיף יעלה ויבוא, וכן גם בברכת המזון. בתפילת שחרית נאמר הלל. בקריאת התורה נוציא 2 ספרי תורה. בראשון נקרא את פרשת השבוע, ובשני נקרא למפטיר את קריאת ראש חודש. בתפילת מוסף נתפלל תפילה מיוחדת לשבת ראש חודש, עתו יוצרתו. בשניים מיקרו נאמר את ההפטרות של פרשת תזריע, פרשת מצורע, וכן את הפטרת ראש חודש. בשבת זו נוהגים להתוועד לכבוד ראש חודש. לאחר תפילת מנחה נאמר פרק ב' בפרקי אבות. ביום ראשון יחול ב' באייר, יום הולדתו של הרבי המהר"ש, שדרכו הייתה בדרך שלכתחילה הריבר. מלכתחילה, ללכת מלמעלה, בעוז ובביטחון, ולא להירתע משום קושי, מתוך אמונה שהשם מסייע. גוד שבס. לא אותך מזועזע ומדוזר. מה זה עושה לך לחזור לשיחה הזו? זה מרוגש, אה? זה מילים חודרות. הדברים מהדהדים בראשו גם 35 שנה אחרי. הוא היה שם בחור ב-770 בגבול נ"א, כשהרבי מסר בהפתעה את השיחה, עשו כל שביכולתכם להביא את המשיח. המבט החודר שתקע בו הרבי בחלוקת דולרים מלווה אותו עד היום, ונותן לו כוחות לעבוד על השליחות האמיתית שלו כאן בחדר עם התלמידים. אומרים להם לאובי למויס המשיח, זה בכל דבר, בכל דבר. אם זה בהקשבה, אם זה בהתנהגות טובה, אם זה כמובן בלימוד, הנה לגאול המשיח, אבל בכל דבר אנחנו צריכים לדעת שכל פעולה שאנחנו עושים, לעשות את זה כדי להביא את הגאולה בפועל ממש. כשהרבי מטיל פצצה של אור, בחדר אוהלי מנחם הפסקת חשמל,
המכשירים שבקו חיים. אי אפשר לצלם חומר לימודי תורני כרגע. הטלפונים שבקו, שום צלצול, לא נשמע כאן. כ"ח ניסן, חושך מצרים. אפשר לעבוד ככה? כן. אפשר גם אחרת. ולמעשה היום אנחנו למדנו שכ"ח ניסן, הרב אמר שזה נותן כוח להביא את הגאולה. ואיך אנחנו יודעים מה נותן לנו כוח להביא את הגאולה? התורה שלנו. אם יש לנו מניעים, זה מראה שהתורה שלנו חשובה. אז בדיוק היום החשמל נפסק כאן. זו ההוכחה הכי טובה שהתורה שלנו חשובה. והתלמידים הוכיחו את זה, התפללו, למדו, כתבו, מתוך הכל. אבל בכיתות מונה החשמל הלך וטיפס. זה מזכיר לי שכשאנחנו נמצאים לפני הגאולה, אז אומרים שמהחושך, שהולך להיות חושך גדול לפני שמגיע האור. אז זה ממש מזכיר לי פה, אותו דבר. הזרם החשמלי נתן אותותיו, כן, גם בחשבון נפש שצריך לעשות. כמו שהחשמל אי אפשר לחיות בלעדיו, ככה התביעה של הרבי, עשו כל אשר ביכולתכם, זה לא בתאריך חופש ניסן. הרבי אמר את זה בחופש ניסן, אבל זה כל רגע ורגע. וחסיד שלא חי את עשו כל אשר ביכולתכם, יש אצלו הפסקת חשמל. היה אור בכיתה, למרות שבחלק כיתות כבר הפסקת חשמל קרתה בבוקר. לנו בכיתה נשאר אור עד השעה 11:15 בערך. ואז? ואז לפתע נהיה חושך. וכל הילדים המשיכו ללמוד תורה, אפילו שהיה חשוך להם. וזכרו שהיום זה יום מאוד מיוחד, כ"ח ניסן, שהרבי דיבר, עשו ככל שביכולתכם. וברכת האילנות, התלמידים בכיתות הקטנות יצאו להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. את עצי הפרי מצאו בחצר פרטית והקשיבו למשמעות הפנימית של ברכת האילנות, חלק מברכת הנהנים. לא חסר בעולם שלך שום דבר, הכל יש לנו, הכל יש לנו. יש לנו אפילו ילדים טובים, בריאות טובות, יש לנו אילנות זה נקרא עצים טובים. ברוך אתו אדוני אלוהינו מלך העולם שלוי חיסר בעולמוי כלום ובורו ווי בריאויס טויבויס ואילונויס טויבויס לאוינויס בהם בני אדום. וחוזרים לשגרה, צוות המלמדים מתכנסים כדי להתקדם ולהפוך את השיח המצליח לשיח מצמיח. השבוע נקרא בבית הכנסת את ההפטרה על שמיים כיסים מספר ישעיהו. כאשר חל ראש חודש בשבת, ההפטרה קשורה לראש חודש. ההפטרה פותחת בדברי ישעיהו הנביא. שמיים כיסי והארץ אדום רגלי. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, ואינו זקוק לבית גשמי, ולמרות גדולתו הוא מביט דווקא אל האדם הענב, עני ונכה רוח, שמקיים את דבר השם באמת. הנביא מוכיח את מי שחושב שאפשר להסתפק במעשים חיצוניים, כמו הקרבת קורבנות, אך הלב אינו שלם, הוא מדגיש שהעיקר הוא הפנימיות והמידות של האדם. לאחר דברי התוכחה, ההפטרה עוברת לנחמה גדולה. ירושלים תשמח וכל אוהביה יגילו בה. מי שמתאבל על ירושלים יזכה לא רק לשמחה בלב, אלא גם לששון וחדווה בשירה גדולה. הקדוש ברוך הוא מבטיח שלום ושפע לירושלים. הוא מנחם את עם ישראל כמו אמא שמנחמת את בנה. ולבסוף נאמר, והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפניי, אמר השם. וזהו הקשר לראש חודש, זמן של התחדשות והתקרבות להשם. גוד שבס. שלום, קוראים לי ישראל ברוך בוטמן, ואני לומד בכיתה A. אני רוצה לספר לכם משהו שקרה לי. משהו ששינה אצלי המון. זה היה יום רגיל לגמרי. חזרתי מהחיידר עם האחים שלי, והאוטובוס היה עמוס באנשים. בתחנה אחת לפני התחנה שלנו עלו המון אנשים, ופשוט נדחקתי בין כולם. בקושי הצלחתי לזוז. כשהגענו לתחנה שלי, מיהרתי לרדת, אבל אז זה קרה. ברגע שעצרתי, הנהג סגר את הדלת על הטליק שלי. עוד לא הספקתי להבין מה קורה, והאוטובוס פשוט התחיל לנסוע.
מצאתי את עצמי מטלטל או מתנדנד בחוץ צמוד לאוטובוס שנוסע, והרגליים שלי כמעט באוויר. זה היה מפחיד. פתאום שמעתי אנשים זורקים לנהג, עצור! עצור! הנהג בלם בבת אחת ופתח את הדלתות. עמדתי שם על המדרכה, הלב שלי דפק חזק והבנתי שקרה לי נס. נס ענק. פשוט נס. אתם יודעים, תמיד מלמדים אותנו להגיד את הפרק האישי בתהילים. כאילו סגולה כזו להצלחה. האמת, לפני המקרה הזה, לא ממש הקפדתי על זה, אבל מאותו יום הכל השתנה. היום אני לא מפספס אף מילה, אני אומר את הפרק האישי שלי מילה במילה, בכוונה גדולה, כי אני יודע שיש מי ששומר עליי שם למעלה. עד כאן המהדורה הדיגיטלית של בית חינוך לשליחות עולה מנחם כאן בביתר עילית. שבת שלום, חודש טוב ומבורך.